לא יעילים. עוד אמר הגנרל כי ברלין לא תמשיך להיות מחולקת עוד הרבה זמן, ובסופו של דבר הגוש המזרחי ייפול. אני שמח לפתוח את ישיבת האיחוד ליום 4 לאפריל 2021. קתרין, דיווח על המצב. המוסלמים השתלטו סופית על פארי, ברלין ורומא והוציאו להורג את הגברים. היורו ירד בעוד 20% והוא משמש עכשיו לקונפטי. בסדר, אבל קרה משהו יוצא דופן? כן, נורווגיה הושמדה. טוב, זה היה צפוי. רק בוא נדבר בשקט שהמוסלמים לא יגלו אותנו. הכנו תוכנית מגירה ולדעתנו הגיע הזמן להוציא אותה אל הפועל. לוגיסטית אנחנו מוכנים כבר מחר בבוקר להתחיל לסמן את מוצרי ההתנחלויות. הצבנו לוגו מיוחד, אדום כזה. אני שמח שסוף סוף הגענו לשלב אופרטיבי אקטיבי. כן, אני כל כך נרגשת. לא ראו אתכם נכנסים, נכון? לא, ואני דאגתי להסוות את עצמי עם כפייה. טוב, בוא נחזור לעניין. קתרין, תהיה עוד אינדיקציה חוץ מהלוגו? חשבנו גם להוסיף בכתב בולט יוצר באזור כיבוש בניגוד לחוק הבינלאומי. אני הכנתי רשימה של מוצרים כאלה. זה בכתב יד, כי כשעצרו את אמא שלי על זה שהיא הלכה ברחוב עם חולצה קצרה, לקחו גם את המחשב. לא חשוב, העיקר שנעמוד במשימה, דיטה. ביקשנו מאמריקנים סיוע, הם הבטיחו לשלוח לנו מדבקות בכל השפות הרשמיות. השאלה היא, אם נצליח לעבור בכל החנויות, הרי זה לא חכם להסתובב הרבה בימים האלה. אבל המטרה, דיטה, המטרה, אנחנו נשארנו שלושתנו מכל אירופה. אני לא אשכח איך אינגה, בשעה שנאנסה על ידי חבורה של סומלים בסופרמרקט, הצליחה עוד למלמל בקורותיה האחרונים, החירות תנצח, הלאה הכיבוש הישראלי. זה היה חוויה מכוננת. אנחנו נהיה חזקים. נמשיך לסמן מוצרי התנחלויות, בשוחות, ביערות, ביום, בלילה, בשדות ובגבעות, עד שיגיע היום והם ינחתו על החוף ועידן חדש יתחיל. האמריקנים. הצפון קוריאנים.